מאץ' היילייט. עוד הם שמו לנו גול פעם, הם שמו ראשונים גול. כן. גול פשוט. אחרי זה אנחנו טים אווירנו. יפה, יפה. אחרי זה אמבורבויאנג הזה. או אחי, הם מטוסים, רואים שהם מטוסים. אה, בואו נעשה משחק, משחק משחק. אני מבית לך לגלל זה נפש. רגע, רגע, בואו, מחליף את הגולים. מחליף את הגולים, אחי. תשמע, היה משחק טוב. גולים יפים. תסתכל על הגולים, אחי. שברנו אותו. Oh, big chance! I'm going to turn on my goal in the field material. Wow, I'm a master. The fans are favor of a shot here. Oh, buried them beneath a net! What's up, I'm a tossing. I'm a tossing, man. I'm a tossing. I'm a tossing and all of them are a nachash.